מה קורה לכם? אנחנו בעוד סרטון של אילי רועש, אז גבר, תוכן עד הגבר. אז מה נשמע? כאן יש לנו אורח מיוחד. לא מיוחד. כן, לא מיוחד כל כך. מוזר. מה? אחרי לנקו מנקו. כן, קוראים לו לנקו פנקו. והוא צריך ממש את העזרה שלכם. הוא צריך ממש את העזרה שלכם. שם מטומטם, נכון? תודו שזה שם מטומטם. אתה רוצה לפרסם את הערוץ שלך או לזלזל בערוץ שלך? לא, רק השם דביל. אז תחליף אותו, מה אכפת לי? לא, אני לא מחליף אותו. למה להחליף? אבל... אוקיי, אז הוא כן אורח מיוחד. אני צריך כיסא. כיסא לקח לי את המקום ישיבה. זה משהו. לא, למעלה. צריך כזה ככה לכיוון זה. כן, אחי. הנה. ועכשיו נכבה את האור. הם לקחו לי את המקום ישיבה חוצפנים האלה. אחי, זה בסדר. או, זה טוב. אחלה תאורה. רגע, תזיז טיפה לכאן. אז חכו שנייה, אני שנייה הבא אליכם. חברים, ואנחנו ממשיכים. שמע, גונזילה, יש את הגונזילה, מישהו לקח. אחי, תמיד הגונזילה רחוקה ממני. תמיד הגונזילה רחוקה. כאילו... מה זה? זה הגונזילה יורדת. הנה הגונזילה. שנייה. מה אתה עושה? בדקתי כמה פיל. איך השגת את הטייזר? איזה טייזר? זה האקדח שמכוון לבד. אני יודע. זה לא טייזר. הוא מתקדם. הוא יודע ללכת. אבל זה לא פייר, הם לקחו... למה לקחתם לי את המקום? למה? תגיד למנורה. לא, הם. תחשוב, יש פה... אמן שיהיה פה איזה 100 איש ככה, כיסא אחד. למה זה נשמע כמו צופר? זה כיסא תגידו, שזה. אז ראיתם לו את הסרטון שהידה אליה. של רפט. ומחר דילן מעלה סרטון. של משחקי הדיבור. עונה 2. ממליץ לכם... איך עונה 2? פרק 2. לא, זה סיזן 2. מה? הוא העלה רק פרק 1 להביא. אז איך עונה? של עונה 1. נו, אז למה אמרת עונה 2? כי עכשיו הוא מעלה משחקי הדיבור של עונה 2. אבל הוא עוד לא העלה עונה 2. נכון. אני לא הבנתי מה אתה אמרת, ונכון אתה לא הבנת מה אתה... אני הבנתי מה אמרת. נו, גונזילה, תפסיקי ללכת. את לא מבינה, יש אנשים שרוצים להרוג אותך? חיים, אני אביא לך מונגר. אתה יודע, גונזילות הן שמנות. אוי, ני! תסתכל אותה, איזה מכוער. לא אמרתי כלום, גונזילה. גונזילה, את יפה כמו שאת. כתר, קח את הכתר. מה אתה עושה? לאן יש אתה... כאן גונזילה! ואתה אומר לי לקחת כתר. כן. אתה מעדיף להרג על ידי גונזילה ולא לקחת כתר? נו, קח את הכתר. טוב. איזה גנוב. אימא'לה, אחי. איפה הכתר? לקחו. סתם אמרת לי, רואה? יש משימה לפגוע עם האקדח הזה בגונזילה. או שזה אקדח אחר. נפגע עם האקדח השני, מה זה משנה?
זה לא יפתח, אחי. לא, יש לנו יעילות. קודם כל קח את זה, על זה. ואת זה, קח על זה. על הסנייפר? כן. חזרנו והוא הרג את הגודזילה, אתם קולטים? יש מצב שלקחו לו את הנשקים, אבל בסדר, הוא לפחות הרג. יו, טוב שלך, איך הוא לא מת? איך הוא לא מת? אני בוכה. ברו, איפה אתה, ברו? וואו. יואו. מה, אחי, מי הרב לך? תשים מדקיט. יופי, ילד טוב. בן, תתחיל לך לקרוא והמשכת את הסרטון? תשמעו איזה פסיכדי. אני מסתים. איזה כיף סתם. אני רואה את הצל של עצמי במראה. זה מוזר. לא! אתה יכול לקרוא בסדר. אז חברים, אנחנו יודעים שאולי מתעלם יותר תמיד. אל תדאגו, זה תמיד ככה. הוא קטע, מדליון, יוצלי. קטע, מדליון. זה לא פסיכי, אחי. קודם כל תשים מדקט. קודם כל לברוח. שים מדקט. אתה לא מבין שהוא רואה אותך? אתה מבין שאני אהרוג אותו? לא, זה בוס שלך. בסה אליי, זה בסה? מה? זה בסה, באת איזה בסה לך? לא, בגלל הירייה שיצא לך. פספוס. כן. פספוס בלבוש. מה זה בפספוס בלבוש? יואו, אחי, 69. מה המדליון שלו עושה? להביא, רק מי שאוהב פורטנייט ידע את התשובה. איך זה שיש לי יותר, לא יותר. איך זה ירד לי חיים אוי, איך אומרים את זה? איך אומרים את החיים ולא מהשילד? מיניס. לא. זה שריפיתי לפני רגע? לא. לא מדקיט. זה הירוק. נגיד הרפואה, לא יודע. חיים. כן, החיים הרגילים, רק מי שאוהב פורטנייט ידע את זה. איך זה שירד לי החיים הרגילים לפני המגן? מנפילה, מהזון. יפה, מהנון. וגם מנפילה. איך? נכון, מנפילה. אם אתה נופל זה לא מוריד לך. צופים, אם אתם לא משחקים פורטנייט, תצאו מכאן. לא! מה? שיתעודדו לשחק פורטנייט. תשחקו פורטנייט, ממליץ לכם. לא, מה אתה עושה? למה החלפת סגול על כחול? אתה יודע איזה מטורף האקדח שלי? לא האקדח הזה. זה. מה, אני צריך פאמפ. פאמפ? כן. מה אני אעשה, אחי? אני לא משחק הרבה. אז הוא הבין מה זה פאמפ? רק שחקנים פורטנייט הבין מה זה לא. פאמפ. מה? על מה אתה מדבר? אני יודע מה זה פאמפ. יופי. פשוט
זה נראה כמו צלף. זה פעם. לא, מה אתה עושה? יש שם תיבה. אז מה אם יש שם תיבה? אתה לא יכול לדעת מה יצא לך בתיבה. יש פעמים רבות שיצא לך אולי לג'נדרי. גם אם יצא לך עכשיו נשק כחול, אחי, זה לא אומר כלום. אותו נשק. רק אני רציתי שיצא לי נשק, שיצא לך נשק כחול, כדי שזה יהיה מגניב. כאילו שזה יעשה מה שאמרת. כן. הוא משרת שלך? הוא חייב לעשות מה שאתה אומר? חכו רגע. מחפש דוד טובה. תשמעו חבר'ה, אתם אוהבים את אילי? למה אתם צופים בערוץ שלו? מה? לא, אני כאילו אומר להם ממליץ לי. סתום את הפה. התאמת התה. למה הוא נשמע כמו סנגוקו? מה נשמע, אתה מקיא? לא. איפה הוא? תה נופלים. שמע, אני שונא את הבוס הזה. מה? מה? כאילו זה אמור לרדוף אחריי. לא, זה ממשיך. צריך ללכת לקיר. יופי, זה יפסיק. מה? מה הוא עושה, אחי? מאיפה הוא מגיע? תפסיק להשתגר, אתה מה תתה? אתה אף עקום בצבע חום. לאן אתה הולך, אחי? יש לך 5 איים פה. מה אתה עושה באחד? שם קוקו, אחי. עכשיו תקפוץ! מה זה, אחי? איפה כל הבניות שלי, אחי? רד למטה, אחי, שהוא לא יהרוג אותך. כן, זה מה שעושה. הנה, כאן. אם כאן יש כביש מלא, אני יורד לכאן. לא, אחי, אבל יש שם רוח. לא, נרד לאט. מה אתה עושה? לימדו אותך פעם מה זה ליד? כן. נייס. נייס. זהב. רק אני אני שומעת. זורק לך נשק עם זהב, מה שאתה רוצה. לא אף. אוי, הבדלי. לא, מה אתה עושה? מה? למה אתה הולך לפה? להרוג אותו. אתה יודע איזה לוט הוא מביא? איזה? פשי, סחטן עליך. הנה, אחי, השלמת מזימה גודזילה. וקיבלתי משהו. תיק. קפוץ למטה. אני היחיד שאני שונא את הקול שלו. לא, נשמע כאילו רוצה להקיא. לא רק להקיא. תלך לעזאזל. נו, די להסתגר. היי, תיבה כחולה. מה זה? תיבה כחולה. איפה? סתום אתה לא מפריע לי. זה תיבה כחולה. הוא השתגע? לא תהיה בזאת. יש. אני שונא את הבא. לך. שם אחי, יש לא לי- רואה לו כלום חיים. או, אז לא. דווקא אצלי יותר קל להרוג אותו. נכון, יש סרטון. מה נכון? חברים, סליחה שאנחנו ממכם זה אילי. מה? הוא מדבר את הצופים, בואו נרגש אותם. אוקיי, הכל בסדר? די. היי, סור. עשיתי בראבו. צור להשתחרר. כאילו חי הצבא עושים. וואו, יו, איזה כיף היה כאן. יו. אחי, הוא קנה
מישהו. וואי, אני שונא את האנשים האלה. שמעיפים אותך. כן, שזורקים ג'קפוט. יש לו נשק זהב. איזה פרייר. מי? אתה. יש שתי אנשים. אני ועוד מישהו. נכון. בגלל זה צעקתי. אני זוכר שניצחנו ברביעה, אני, אתה, אתמול ניצחתי. עידו ואריאל. אתמול ניצחתי. אילי, זוכר שאמרת, מתישהו הלכתי עם קרוון לבית ספר, מתישהו ההורים שלי לא היו. שנה קודמת, זוכר את זה? לא. למה אתה זוכר דברים ספציפיים מוזרים? אתה יכול לזכור אפילו דברים שהעתקת ממני במבחן. מתי זה קרה? בחיים לא. נכון. כאילו, ישבנו ליד אחד השני, לא בתשע היה מבחנים. זה אפשרי. יורה עליי. הוא שמה. וואו! פיו! איזה כיף, גם קטע וגם פיקטורים. בוא נראה את הלוט שלו. לא! לצאת. forever, כן. תביא! ניצחתי, זה משחק שלי. מה זה? מי שמנצח יש לו אותו. בשערי. תסתכל מה השגתי לך. חבר'ה, יש פה קטלה, תביא לי. הגיע מערכת עורבים לא בסרטון. לא מערכת עורבים מול הסרטון. זה הכי כיף, לא? כן, אבל הבעיה שאם משהו נופל, גם הטלפון נופל. מי שמנצח אבל יש... תביא את זה. מי שמנצח אבל אתה תפסיד, אתה לא מבין? היי, מי שאל אותך? ננצח. תביא את זה. אבל תמיד. יופי. תפסיק להפריע עליי. הם רוצים לראות מה קיבלתי. ואני רוצה לרגש את הצופים. אחי, הנה, את זה השגת. כן, אני יודע. זה אחלה... צופים מקנים. אני שונא את אילי. אני גם אותך. איפה המצלמה? למה זה מראה לי שקיבלתי משהו אבל לא קיבלתי כלום? כאן המצלמה. כאן מצלמה, לא. כאן. פשוט תסתכל לאזור כאן. וכל חברים, כאן לוי, מי לא מכיר? אני. די. לא, לוי, די. מבויש בשקל. די, לוי. חזרנו אחרי תקלה קטנה, נשמות. אחרי תקלה מיוחדת. לא, לא, אל תיגע. זוז מפה. מה? ביי לשכב. לא, תשכב פה. יופי. יאללה, חברים, אני עכשיו משחק. למה צריך להיות מול הגב שלך? זה בעיה שלך כבר, זה לא שלי. גיטרה. בינג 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 בינג. שטוק. הנה, אבל בוא נעשה בסרטון עוד דברים חוץ מפורטנייט. נראה לך שזה כיף להם? פורטנייט? אז מה נעשה בסרטון? דברים כיפים, נצחיק אותם, נרגש אותם. נעשה בלגן, נראה להם שירים שאנחנו המצאנו. יואו, נכון, בוא נעלה את השירים שלנו. אחי, מה יש לך? אחי, דפקנו. אחי, מה יש לך? מה יש לך? אחי, חברים, בוא נראה לכם שיר. לא, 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 אל תיגע, אל תיגע. יש לך מזל. די, לוי, די. מה? די. סידרתי טיפה. טיפה נע. לוי, די. היי. כשאתה שיחקת לא הפרעתי לך. אפשר לשיר במקלחת? אתה לא בסדר.
My name is Lavi. בוא נעשה כזה בסוף, שאני... אחי, יש כאן סרטון. הם ישמעו מה נעשה? לא, בוא נעשה. לא לסרטון. אה. היי, קיבלתי 30 עצים מתנה. לא בסרטון? כן, מה רצית אז? שאני אשים את הכתר, הנה כך. ב-X. וואי! די! מה? די, להביא. אבל בוא נעשה עוד דברים בסרטון חוץ מפורטנייט. אני יודע מה טוב. נעשה סרטון חצי שעה. אני אסיים. אז אחרי זה נשחק ברול סטארס. מה, זהו? לא, לעשות אחרי זה נשחק פיפא ואז לעשות ברול הקלטת סטארס. מסך ולשלוח לך? לא, אני יכול לעשות בשלי. לא, אבל מה אם שלי רוצים לראות גם אותי? ואז נחתוך את זה ובאמצע נרס קטעים שלך, קטעים שלי, הבנת? יו, אחי! מישהו זרק את הכתר שלו שם. הנה, עזוב את זה. זוז. אני לא שאלתי, נשמה. אחי, כמה מטרים. אני בוכה. יש לך כתר אבל! מה זה קשור? נכון. התשומו אחי אליי. אילי, אז נעצור את הסרטון, נגיד נעצור חלק בשלך ואז נראה חלק משלי, הבנת? הפיפא נעשה עכשיו פיפא. יש לך פיפא? כן. 24 שכחת. נכון. אז חברים, הסרטון יתחלק. אחרי המשחק של אילי, נעשה פיפא ואז ברול סטארס. סגור? אינשאללה. למה אתה? למה? זה מעצבן אותי. לציין מהר. זה מעצבן אותי. Forever young. אני בטוח שיש פה תיבה באזור. Forever young. When you see forever young. יורי עלי תרמה, כי forever young. I want to see forever young. כי forever young. I want to see, כי forever young. אתה לא עושה את הפזמון הנכון. אני יודע. Forever young. I want to see forever young. אתה יודע שזה היה מלפני קצת פחות מ-50 שנה? בוא, תהרוג את אילי, בוא! גם אבא שלי מכיר את זה. בוא, לא יודע לכוון. וואי. וואי. וואי, סרדרי. וואי, סבא. שירה לבא. בנדיבי, זדי. שירה לבא. שירה בבא. יש כזה שיר לא פוכר. מה פוכר? מה שאתה אומר, יש כזה שיר בצרפתית. שירה למה. שירה לממה. שירה לפפה. לא, שירה לממה. באיזה שפה אתה מדבר? לא יודע. אתה סתם אמצי שפה. מה? סתם אמצי שפה. זה מבטא צרפתי ומינית אני לא יודע. אחרות. אני לא יודע. בנג'ין, מה אתה דפוק? אמרתי לך לא לגעת. לא נגעתי. הכל בסדר, חברים וחברות. או יובל מבולבל. יש לי רעיון. זה הלך, נכון? לא, חיכי לי רעיון, היה לי רעיון. נו, אחי. כן, אפשר לשים... תחזור, לא, תחזור. לוי, אי אפשר. לא, זה ייפול עוד פעם. לוי, די. לא, הנה, עכשיו זה... לא, אם זה נופל עוד פעם זה נשבר. איפה זה? תקשיב. די, רגע, תביא. יופי.
הכנין. הפעם זה אשמתך. אני יודע. למה? אתה נוגע. יופי. אחלה. רגע. אחלה, רק לא רואים טיפה את המפה. יופי. לא, ולא רואים את הכל. לא, זה בדיוק הכל. פשוט זה על הפס, אחי. לא רואים את הפס פשוט. לא, טיפה לא רואים. לא, רואים. לא. רואים הכל, פשוט זה על הפס של הטלוויזיה, אחי. זה לא. זה כן. חסר, תסתכל למעלה. נכון, רואה המפה. 171. המפה גם זה. מפה וגם חסר כאן. לא, המפה לא חסרה. לא. תסתכל, זה עד לסוף המילים ויש עוד. טוב, עזוב, בוא נשחק. כן, יאללה. לא, אחי, איך מישהו לא הרג אותי? איפה את? הנה, סידרתי את זה. הנה, סידרתי. לוי, אל תיגע. אבל סידרתי, זהו. אל תיגע. עכשיו אני לא דובר. זה מה שדיברתי שאל אמרתי תיגע. בזה. זה אותו דבר, זה זכוכית. זה יותר גרוע. אייפון? אייפון אפשר לתקן. מראה? למה? אתה יודע איזה מגניב לעשות מראה בחתיכות? אתה יודע איזה מגניב זכוכית כאן, זכוכית כאן? אתה יודע איזה יפה זה? אני רואה אותך שבור. לא, אני חושב על דברים רעים. אם תקבל קפוץ. למטה. רגע, לא. למה שאני אעשה את זה? אני יודע איך להגיע לזה. לקפוץ על זה ואז... לא, פשוט למטה. עכשיו. קפיצה. מצולם. אתה רוצה שאני אמות כאילו? עכשיו אתה יכול לקפוץ. קפוץ. אל תפחד. אתה לא תמות. אני יודע, פשוט לא בא לי. למה? כי אם יש פה טבע ויש לוט. אתה רואה? נשק כחול. מה? שמעתי את זה. במשחק מה, אתה מת במציאות? מה? מה זה? אילי טבע, מה אתה פרייר? אילי לא לוקח טבעות, זה מבויה. אוף, למה לא קפצת? יאללה, תמשיך, קום. מנשקים ירוקים ואפורים לנשקים כחולים וסגולים. סורי שבה. בוא נדבר אליי. מה זה לרצפה? יואו, קומה תת-תת-תאית. קומה תת-קרקעית. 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 גונזילה. קונג, קונג, קונג. איזה יואו, מחזיק את הבננה. מחזיק את הבננה. יש עוד הרבה כאלה, תאמין, ראיתי אחד על דלת. איזה מעצבן אתה. ראיתי אבל אחד על כל דלת. פוסטר שווה מיליונים. גם זה? כן. של הצ'ינצ'נצ'ונג? כן. מה הרגש? וואו. סנברג ליטמר. וואו. אני היחיד שאני קורא להרל בפורטנייט סנברג גמבר. כן. כי מי קורא לו ככה היה מוזר. אני. מוזר. Forever young. זה לא כאן. אבל תנוח אליי. אוקיי, זה חייב להיות כאן. לא, זה מעלה. הנה, ראיתי איזה משהו. יאללה, חברים, חזרנו אחרי שיחה קצרה מעצבנת. לוי! אמרתי לך לא לגעת. לא נגעתי. אז מה עשית? זה... הנה. יופי. אני טאנו. כלב רע. מה? זה נראה לי ככה. זה כאן. הנה, זה חייב להיות כאן. זה בבית הזה, אחי. אני נאמבר, אני צפה, אני גבוה. איזה נאמבר, אחי? מי רוצה אותך? אני. אם לא הייתי אני, הייתי רוצה להיות אני. מה? אבל נכון, לא קירל עשתה שיר. לוי הקציצה. נכון, לא קירל עשתה את השיר. אם לא הייתי אני, הייתי רוצה להיות אני.
כאילו, מאיפה לך? אולי היית בן? אולי אהבת יותר את אייל גולן? אולי לא הכרת בכלל את נועה קירל? אולי היית אמריקאית? אולי היית אחי, גם אמריקאים מכירות את נועה קירל, היא הייתה באירוויזיון, נשמה. אולי היית תאילנדית? טו! כתר. יש לך כתר? נכון. קפוץ. אוי. וואו, אחי, 10 HP? כל HP חשוב במונו. תדע לך שאם הייתי על 1 HP, ולא הייתי ממלא... לא, זה אני מבין. לא אם הייתי עכשיו על 1 HP. אם נגיד... היית 100 אם נגיד עוד מעט אני אהיה על 1 HP, אז הייתי מת אם לא הייתי ממלא. אתה יודע למה? כי פחות 10 זה כבר מינוס 9. כי זה שבאתי להגיד, אם תהיה טופ 100 והורידו לך 99 חיים, אתה תהיה 0. מי? כאילו, אם לא היית ממלא והוא מוריד לך 99 חיים, היית חי. אבל אם לא היית ממלא, היה לך 90, פחות 99. יו, אחי, עזון פה. אחי, תנחדו אותו, הוא אוהב למות כמו חמור. צריך לסדר את התאורה. לא. יש לי רעיון. שים לרצפה. לא. אבל יש לך את הרעיונות הכי גרועים בארץ. אל תיגע. הייתי רוצה של התאורה. אל תיגע. אתה מקל. טוב, אז שהמקל יפריע בפריים. יופי. מקל מפריע. אחלה. זה המקל הזה. לא רע. תשאיר. תשאיר ככה, תשאיר. הנה. יפי נשמה. יפי. אילי, מה המקום הכי הרבה שעשית בפורטנייט? ראשון עם כתר. גם אני. בברול סטארס ראשון 17 פעמים ברצף. ראשון 100 פעמים ברצוף. אין סיכוי שעשית יש, עשיתי. במשתמש הקודם שלי, אחי. זה השיא שלי. עשית אבל זה הפעם הזאת שהיה אפשר לעשות עם כל בראולר את כל הניצחונות ביחד. עשיתי, אחי. הבראולים... במשתמש הקודם שלי. באמת, אחי. הבראולים התחברו? לא. יש עוד בן אדם. אחי, הוא בנה כאן טירה, מה זה? פאמפ. אמא. הוא לא נוב. יאללה, בוא נשחק פיפה, נשמע. חברים, עוברים לפיפה. רגע, בואו נעצור אתכם שנייה ונעבור לפיפה. אנחנו עושים ריאל, אני לבן. כן, הוא שחור. אני לבן. אני שחור. רגע, מערכים. אני לא צריך. אני בעל. מה? אחי, מה זה? זה בנות. מה זה? זוז. זה בנות. R3. תלחץ רגע עיגול. בק. מה זה? למה זה בנות? יש עוד מישהו ריאל מדריד CF. אוי, אחי! ספיין. מה זה? הנה. יופי. מה זה, יש ספרד? כן. אני בוחר ריאל מדריד. שתינו בוחרים. לא, עכשיו יש אייקונים. פשוט אין בנות אייקונים. יאללה, שחק. שחור. אני שחור. נכון, אני לבן. די להיות גזענים, אחי. לא, מה אני אעשה? לא, בא לי גם ריאל.
תלחץ עיגול רגע. איך איך זה נפל? תקשיב, להביא. הכל בסדר. מה זה? תביא. אולי תשים את המגן השני שלך? צודק. אנחנו שנייה חוזרים. אנחנו שנייה חוזרים אליכם? יאללה ביי. אז מה קורה חברים? אנחנו עכשיו מתחילים סרטון. מה סרטון חדש? לא אחי, מתחילים כאילו פיפה. כי אתם תראו די לא טוב. כי פשוט מקודם עשינו בנות ולא היה אייקונים. אבל בסוף לא, זה רצה השלב אייקונים. שלי. שים כאן, זה מסתיר. כאילו, אתם תראו די רחוק, אבל אתם תתמודדו, נכון? איך עושים כאילו שמזיזים את השחקן? ריבוע. אתה מנסה להעתיק מערך, מה? אתה כזה. אתה מנסה להעתיק מערך, אתה כזה. לא. לא, חס וחלילה. אני מנסה לשים אותו כאן. עם מערך טוב. כאילו 2-4-4. המערך 2-4-4 לא ממליץ לך. קורטואה? איפה קורטואה? תרד עוד למטה, רד למטה. הנה, טיבו. איקס. למעלה. עוד. הנה, תחליפה שלו. יאללה. יאללה, רגע. נשים. אותו אני אשים. רגע, אותו אני אשים כאן. כמה וינגה, אתה החבר שלי צריך להיות כאן. מה זה הביא אותי? רואים טוב חבר'ה? זה שחט. אחרי הפיפה חבר'ה אנחנו עושים סרטון ברוסטארס. ככה בכלל אחי הוא שחקן הגנה. אחי מה יש לך? מה זה המערך הזה? אין כזה מערך. אני המצאתי. גם שחקני הגנה בהתקפה. אז בוא נעשה גם. יאללה, רדי. רגע, לא, רגע. מה אחי, מה עכשיו? חולות אחי יותר טוב. מה אתה עושה? שנייה. בוא לכאן. יודע מה, אני אחליף את השחקני הגנה, תודה שאמרת לי. ניסיתי להדיק אותך. אם סיימת עיגול. אני יודע. אז בסוף לא שינית את שחקני ההגנה. השארת אותם למעלה. לא. שחקני הגנה. כרווחה שמתי אותו למטה. שמת למעלה, אחי. שמתי אותו למעלה. יאללה, אני פותח. תזכור, אני לבד. אתה כאילו אותו קופיץ. ג'וד בלינגהם, אחי. על ג'וד בלינגהם. לא. מה אתה עושה? הנה, באיזה כפתור אני רואה? איזה כפתור אני? באיזה כפתור אתה שם גליץ'? אני אדום? אחי, אי אפשר לשים כאן גליצ'ים? אתה עם השוער! כן? לא אחי, זה לא אני. זה אתה. נכון. אחי, רגע, לא ידעתי. הנה, אפשר לשים. אחי, זה לא תהיה ליבות, זה לא עובד. בום. זה לא עובד אצלי, אחי. אז אולי הכפתורים אצלך אחרי. יש? אחי, אי אפשר פיפה. זה לא שם גליץ', זה לא זה לא בועט לי. אז רוצה נעשה פיפה, אבל אחר כאילו שאנחנו לא נגד אחד השני. רגע, אבל קודם כל בוא נסיים את המשחק הזה. מה יש לך? אולי אתה תפגיע לי. אתה רואה? באתי ב-X. יופי, אתה רואה? השתנה לך הכפתורים. טוב, X זה
וואלה. נראה לי המשחק כזה מבוסס עלי, שנייה. אז מה קורה חברים? המשכנו. כן, המשכנו את הסרטון, הייתה תקלה קטנה. עוד פעם. יאללה, רגע, מה? טוב, בקיצר, אני משחק עם ויקס. נראה לי מרימים באיקס שלו. לא אתה צורק ככה. ויני ג'וניור, אחי. ויניור. אחי, למה זה נראה מוזר? למה אנחנו בזה של השופט? למה אנחנו בעין של השופט? שחק כבר. תראו, בואו נדחוף אותו. דחוף אותו. דחוף אותו. דחוף אותו. שחק כבר. איקס אני בועט. בום, אחי. אוקיי, הנה, משחק שלי מבוסס על איקס. איך אני מרים אבל? בום, אחי. בום, אחי. לא הייתה הכרזתי נגיד רק כזה בום עליך? אחי, נראה לי משהו ידפק לך בפיפה. לא, לא קרה לי כלום. אני משחק רק עם איקס. אחי. לא אומר לך. הכל מצולם. מה קרה לי היום, אחי? אתמול ניצחת אותי אולי 5-4. היום אני אנצח אותך 5-0. יואו, אחי. יואו. חייב את זה. חייב את זה. חייב את זה. לא! אתה חלשה, אחי. חייב ללכת. אחי, אני לא רגיל לשחק עם אני רגיל שיש מקומות מיוחדים עם השלט. אני לא מכיר, בחיים לא שיחקתי שאני חייב לשחק רק עם איקס. פעם איקס בועט, פעם איקס נותן פס. פעם איקס מרים, פעם איקס עושה את זה. מה, אחי? בלינגהם! לא! וואו, אף אחד. אחי! מה השוער עשה לי? אחי, ראיתי אותו עומד, ואתה מכיר את הדבר הזה שהתגלגלים על הרצפה כזה? ראיתי אותו עושה את זה. נכון, דבר הזה שעושים כזה? נו! עם הידיים? אחי, הוא עושה את זה, לא? אבל רציני. אחי, שלנו. וואו, למה הוא לא לוקח את הכדור? מקסימום הוא לידו. ביו! שתבואו. זה מתוק וטעים. זה טעים, וזה גם מתוק. זה מתוק וטעים. זה טעים, וזה גם מתוק. זה מתוק וטעים. זה טעים, וזה גם מתוק. יש! אחי, השופט מחור, הוא הורס לי את הגול של החיים. גם השופט בחור שהשוער יתגלגל עליי ובעט בי. זה נכון. וואו! לא מאמין לך. קרטוע, כסח. יש לך מזל, אחי. רגע, יש שם שופט של ריאל מדריד. איזה ריאל מדריד? עכשיו, בפרק שאני אשחק פיפה, אני אשחק רק עם מיקס, אני אומר לך. לא. אולי אחרי המשחק הזה נפסיק עם פיפה ונעבור לברוסטרס. כן, אחי, ברור. משחק אחד זה כמעט 90 שניות. בפיפה? יש! אבל עצרנו כמה רגעים, אז זה יותר מ-90 שניות, וגם בכללי זה יותר מ-90 שניות. זה קצת יותר משנייה. כל שנייה, כביכול. אחי, איך מרימים? נו מה?
יש! נו, בא לי להרים, בא לי לתת פס, הכל אני לא יכול. מה הוא עושה, אחי? הנה, הפיפה שלך נדפק. סליחה, זה לא שלי. מאיפה עשת את הפיפה הזאת? לא יודע. לא יודע. אני קניתי את מי יובל את זה בבאג. יואו, אני שלך. חשבתי שבאמת יש חנות כזאת. תגידו, היה בזה בזה קנית? יכול להיות שבאמת יש להם באג. קנית מבאג החנות? כן. חשבתי ביובל והיה בזה באג. חשבתי שיש לו פיפה זאת באג. מה? לא, שמתי לפני, אני שמתי גול ועצרתי. אבל לא היית? אין כזה. שמתי גול ואז עצרתי, לא ראית? לא, איך, אחי? שמתי גול ואז עצרתי. והעיקר... רגע, יש סיכוי של... רגע. קניתי את ההגה מבאג. אולי קולט לי באג? וואי, אחי. נכון, חייב לתת גול. 5-0. איזה שוער יש לך? טיבו. יש לנו אותו שוער. כן. אבל לא טימו, כן? לא טימו. אני יודע טיבו. טיבו, כן, טיבו. אחי, הוא רודי. מי הקהל? לא. סתכל. רציתי למסור לרודריגו. והנה משתלט היום על הגולים. אחי, זה היה גול הכי פסיכי. מה פסיכי? למה כל גול שהוא לא פסיכי וגם פסיכי, הוא נראה פסיכי? נו, איך קוראים לזה? כאילו בבר. כן. כאילו פסיכי, לא פסיכי. יש. היא קוראת לי... אחי, אני לא יכולה להקים, אני לא יכולה לעשות כלום. זה... אתה רואה? המשחק שלי מבוסס על איקס. אם אני רוצה לשחק זה איקס. והעיקר, לא לפחד העיקר. אוי, רגע, אנחנו בסרטון עוד פעם. נכון. הכל מבוים עוד פעם. מה? נבי, מה אתה משקר? לא כל מה שקרה כאן, מבוים. איך? הראו את זה. רגע, יובל קנה את זה בבאג? מה לא? אני קניתי את זה בבאג. אז למה אמרת יובל קניתי את כי זה הוא בבאג? בא איתי. אז למה אמרת מיובל? עם יובל. עם יובל. נו. אליי, אתמול עשית לי 5-3, נכון? עד עכשיו עוד לא מחצית וכבר 5-1. אולי מרגיש מושפל? נבי מרגיש מושפל עוד שנייה שהוא יקבל מקום ואז אני אביא לו עוד פעם 5 גולים. אחי, ואני עוד משחק רק עם איקס. כן? זה יותר קל. אחי, זה יגיד כל לי דבר זה... אתה פשוט עושה איקס. אחי, תסתכל מאיפה זה בועט לי ואני רוצה לתת פס. יש. זה בועט לי במקומות שאני לא רוצה. זה פעם מרים, פעם בועט בי. מה? בועט לי במקומות שאני לא, זה מבוים. שומע מבוים כאילו, אני מתכוון שזה מצולם. אפשר לראות את זה. אתה יודע מה זה מבוים? מבוים זה לא אמיתי.
הנה, של מי השופט ריאל מדריד הזה? מתקשרים אליי. מי זה? הלו? כן. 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 מה? אתה אצל אילי? זה נוראי? אילי. מי אומר את זה? שירה? מה? כן. למה היה לך קול של נוראי? מה? שאלתי אם אתה אצל אילי. כן, כן. סבבה, באיזה שעה אתה אמור לחזור? מתי שאמא תיקח אותי. סבבה. לוי. איך קוראים איזה שערות סבתא? לא אותי אליי חברות, אני יכולה להכין להם. תקשיב שערות סבתא, אני איזה אכין להם. חברות? מה? איזה חברות? מי באות? כן. עדי מאורה. בסדר. טוב. אז אני אכין להם תכף. טוב, ביי. טוב, ביי. מה אתה זורק? לא, חוץ מזה, אבא שלי מנסה להשיג לי אייפון, ואיפה שהוא קנה את האייפון לשירה. לא, זה שלי! אבל מה זה קשור? אבל אתה צריך את הטלפון הזה כדי להעביר את המידע. נכון, אבל בינתיים זה הולך רע. בינתיים אין לו טלפונים לבחור. מי שמכר לשירה את הטלפון. איזה אייפון קנית? 14. 13. לא רגיל. זה 13. זה 14. זה 13. זה 14. זה 13, אבא שלי אמר לי. אתה רוצה לראות שזה בדיוק כמו של אמא שלי? ולאמא שלך יש? 14, כן. רגיל? אני לא מבין את הילדים שיש להם טלפונים. חכה רגע. תעצור. לא משנה? היא לא פה. אתה כזה. לחזור אחורה. יואו, אחי, אנחנו עדיין בסרטון. יאללה, הנה, אנחנו רוצים לסיים את הפיפה ולעבור לברול סטארס. עוד 2 דקות נעבור לברול סטארס. לא אכפת לכם נגמר המשחק? כן. השאלה שלי זה בצד השני. אוף, רציתי שתכניס לעצמך. לא! למה יש לך וואי, כזה טוב? קרס אותי, קרס. לא! רגע, מה שם? בום, אחי. צ'יקה בום. מה שם? 49 ב-51. מה זה 49, 51? ב-51 מפסיקים. רוצה? 51. וואי, קרס אותי, קרס, אלעד טוב, מה נשמע? שמע, אני הייתי מתחתית שאלתי, ואני מכוער. מה אתה בועט? אני לא רציתי לבעוט. אבל למה לבעוט? זה מצולם. אוקיי. זה מצולם, אחי. מה קורה כאן היום בסרטון? אחי, מה אתה רוצה? אני בחיים לא שיחקתי בפיפה של עצמי. אחי, מה קורה כאן בסרטון? שמת לב? שמת לב משהו מוזר? לא. ווין 1, גולים מטורפים 2. וואו! לא! לא! לא. אחי, כדור, קח, הנה תלמד. אחי, אתה מזליסט. יאללה, זהו, נגמר, ניצחתי. איך? 51. הרי. יאללה חברים, חכה רגע. עכשיו עושים ברול סטארס. חכו רגע. אנחנו עוד שנייה, אצלכם זה עוד שנייה, בקיצור. אצלנו לוקח זמן. כן, מתארגנים. לברול סטארס. הבנתם? מי אוסף ברול סטארס? טוב. תמני אותה. מה? מה?
טוב, אז... כן, נחזור לכם. יאללה ביי. יאללה ביי. אנחנו בסרטון של הנה רוח. כאילו אתם יודעים. למה אתה תמיד יוצא? לא, כי יש לי איזה משהו שהולך להיות פרסומת. אז אם אני רוצה שלא יתפסל, אני עושה ככה. אז חברים, אתם יודעים שאני בסרטון שלי, כי אנחנו הולכים להיות בסרטון. נכון אילי? כן. הנה, אבל באמצע הסרטון. אתה נערוך את זה, ובאמצע הסרטון נגיד תשים אותי. אתה יודע איך עורכים? יואו, מה נשמע? אתה יודע איך עורכים סרטונים? כן. עם... כמו שדילן דרור עושה עם הדברים האלה, אתה יודע לעשות? הכל. כאילו, אבל אתה יודע לערוך? מה זה קצת? אני אעשה לי קפקט. מה זה קפקט? אפליקציה של סבח? תקשיבו חברים. נו, קודם כל תעשה משחק להבין. למה? למה? למה לא? אנחנו עושים ביחד. תתחבר אליי. נכון. אבל תעשה גם לך הקלטת מסך. לא. כן. למה? שנראה גם מה אתה רואה. עד שאתה נכנס אני עושה משחק. אז עכשיו תסיים את ההקלטת. למה? תסיים את ההקלטת. למה? נחתוך את זה באמצע ונערוך. ואני אשלח לך ונערוך. לא. כל אחד עושה משחק אחד, ואז מסיימים את הסרטון. זה ביחד? זה משחק אחד ביחד? טוב, בקיצור, אנחנו עומדים לסיים את הסרטון בקרוב, חבר'ה. נראה לי אני לא יכול לעלות את זה. ננסה. תשמעו אצלי. להתראות. Super Red.